שלום וברכה מוריי ורבותיי, שוחחנו על הנפש אלוהי, המצפון של כל אחד ואחד מאיתנו. מה בעצם הורס לנו את המצפון? אדם שעשה כמיטב יכולתו ונכשל, לא חש בנקיפות מצפון. אדם שעשה שגיאות וגרם לעצמו את הרעה, או כל שכן וקל וחומר לבני משפחתו, הרי שאז הוא חש במצב הרע והגרוע של נקיפות המצפון. אדם שעבד חודש שלם, הגיע בזמן לעבודה, עשה כפי מיטב יכולתו, ולאחר מכן התברר שהחברה קרסה. הוא חוזר לבית ללא משכורת, אין לו מה לאכול. אבל הוא מישיר מבט לרעייתו וילדיו ואומר להם, עשיתי כמיטב יכולתי, לצערי חזרתי ללא משכורת. אני אהפוך את העולם למענכם, ובעזרת השם גם אצליח. חברו לעומתו שעבד בחברה שלא קרסה, אבל הוא פשוט לא קם בבוקר, לא התאמץ ולא עשה כלום. ובסוף החודש אמר לו המנכ"ל, אינך ראוי על פי דוח הנוכחות שלך, אפילו לשקל בתמורה לעבודה שלא ביצעת. אדם כזה חוזר לבית מבויש, אדם כזה חוזר לבית עם נקיפות מצפון, אדם כזה יודע, אין לי וזה אך ורק באשמתי. בניגוד למה שהיינו חושבים, שהוא שנסגרה לו החברה ופשטה את הרגל, כועס ועצוב הרבה יותר. זה ממש לא נכון. כי המצפון הוא זה שהורס לנו את מצב הרוח, הוא זה שבעצם הורס לנו את החיים, כאשר אנחנו גורמים לו להיות מלוכלך. הדבר השני הוא, כאשר אתה מאשים את עצמך במה שאתה באמת לא אשם בו. אם עשית כמיטב יכולתך והעסק הרס ונפל בכל רעם אדיר, ואתה יודע שיש את הקדוש ברוך הוא, ואתה יודע שעשית כמיטב יכולתך, אתה האמין שניתן לסמוך עליו שהוא יודע מה שהוא עושה, ואתה לא מעמיס על עצמך רגשות אשם מיותרות. מי שמעמיס על עצמו הוא אותו אחד שמבחינתו הוא היחיד שקובע את הטוב ואת הרע, ולכן אם יש רע הוא היחיד שנושא בעול והיחיד שאחראי לכך. מי שזוכה לנקות את נפשו ואת מצפונו ממעשים שאינם הגונים, ולהתחזק באמונה בקדוש ברוך הוא האדם עם הנפש הבריאה ביותר, עם המצפון הנקי ביותר, עם החיים של גן עדן, כבר כאן בעולם הזה. ברוכים תהיו.